הלך להשמות הכי... שהכי הרבה בעצם... נראה איזה תיקון ממועץ שהתקרבו לצדי. פעם שראיתי דיבור עם אדם שהוא אומר ש... שהרום שכתב, שאותם הנשימות שאוכל לסטייק מעולם הזה כדי שאוכל להיכנס לגוף לסגרות לתיקון, זה בעצם אנחנו. יש לזה מקום. שמה, מה, מה, מה... שרבינו קרא בעצם שאוכל לסטייק מעולם הזה כשני שעונות שעדיין אפילו לא יכול להיכנס לגוף. שדווקא מדובר עלינו. כי אז כבר שמעתי את הרב אומר שיחה שאנחנו בעצם הנשמות הפצועות. כן, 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 יש לזה מקור, יש לזה כמה מקורות. דווקא נשמות אלה של דווקא... של הדור שלנו, של הדור שלנו, כן. שמלם שלא היה למצם. כן, אני אתגיד לך מקור אחד, זה הרמח"ל, בספר שנקרא מאמר הגאולה, והוא אומר שמה, שיש נשמות שלא... הוא אומר שבסוד חטא אדם הראשון, חטאי הדורות ועוד סיבות נסתרות, ירדו למקומות מאוד מאוד חשוכים, לא פה בעולם הזה. והוא קורא לזה הררי החושר וגבעות האפלה. הוא אומר, והם לא יכולים לבוא לעולם לתיקון. כך הוא אומר. זה אנחנו. כן. הוא אומר, ואז הוא מספר איך הם כן יקבלו תיקון. הוא אומר, כך הוא אומר בלשון הזאת, ויש צדיק שרב כוחו, והוא עובר במקומות האלה, מאיר להם באור עצום ומיד נעלם משם. זה הכל זה לשון של הרמח"ל. ומיד נעלם משם. ואז מכוח ההערה שהם מקבלים ממנו, הם יכולים עכשיו לבוא לעולם ולעמוד בניסיונות. והוא אומר, והוא מסיים את זה, וכבר ידעת שאלה הנשמות של הדור האחרון. מי אומר את זה? הרמח"ל. בספר מאמר הגאולה. הוא כותב, זה לא זוכר, כמה אמרנו את זה. זה מה שכמעט נבואה מה שהוא אמר, הרמח"ל. הררי החושך הרב וגבעות האפלה. ככה הוא קורא, הוא אומר, הנשמות, הוא אומר, ויש נשמות. ככה אני אגיד בקצרה את הלשון שלו. ויש נשמות שנפלו בסוד, חטא אדם הראשון, חטא הדורות, אנחנו, הוא לא מסביר את זה, רק יש כאלה נשמות, באמת שנפלו להררי החושר וגבעות האפלה, ולא יכולים לבוא לעולם הזה לתיקונם, כי היצר הרע בוודאי יחטיא אותם, מגודל האחיזה שיש ליצר הרע בהם, ואז אומר, אבל עדיין שהקדוש ברוך הוא חושב ועוסק בתיקונם, ומהו תיקונם? אומר, כי יש צדיק שרב חילו וכוחו בקדושה, והוא עובר במהירות עצומה במקומם, בהררי החושר וגבעות האפלה, והוא עובר שם במהירות שהסיטרא אחרא לא תבחין שהוא עבר שם, כביכול הוא מרמים אותם, הוא עובר שם, והוא מאיר אור גדול מאוד לנשמות, ואומר הרמח"ל, ועכשיו, אחרי שהוא העיר להם, הם יכולות לבוא לעולם הזה ולעמוד בניסיונות, מכוח מה שהם קיבלו ממנו, והוא מסיים את זה, וכבר ידעת שאלה הנשמות של הדורות האחרונים. זה הבחינה של הכל בעצם שהרב דיבר? כן, כן, זה בדיוק הכל. זה הבחינה של הכל? כן, כן. אז מה החילוק של מי ששומע? בעצם זה אותם הנשמות? כולם שומעים. עוד לא, עוד לא, זה עוד לא... איך אחד קם ונוסע? מה? איך אחד קם ונוסע? עכשיו, הוא כבר שמע את הכל. מי שהתקרב שמע את הכל. מי שלא התקרב עוד לא שמע. עוד מעט הוא ישמע. לכן הגאולה עוד לא באה, כדי שכולם ישמעו. יש בזה כמובן הרבה בחינות, אבל... אז אני יכול להגיד שנשמות של דור הזה, זה נשמות בעצם... ראשונם אבררה, כאילו כולם פה, כל... הוא אומר את זה מפורש. עכשיו, אתה אמרת דבר נוסף, וזה יש גם כשחזל אמרו פני הדור כפני הכלב, שים לב מה הוא אמר, פני הדור כפני הכלב, בדיוק מה שדיברנו על הקליפה הזאת, הרי הם אמרו את זה לדור שלנו. על סמך מה הם אמרו את זה? למה הם אמרו את זה? כי הם ראו איך הנשמות מתבררות מדור לדור, עד שבסוף יישארו כל הבעייתיים. יש מקום שהביאור הליקוטים כותב, אני לא זוכר את זה, אני לא זוכר איפה הוא כותב את זה, אני חושב שבכוכבי אור, הוא אומר שהדורות האלה זה קיבוץ, של כל הפושעים של כל הדורות. התקבצו בדור הזה. זה לא דור ההפלגה. זה רק אלה מדור ההפלגה שעוד לא קיבלו תיקון. הכי בעייתי מדור ההפלגה. לכן זה קיבוץ של כל הפושעים. אז לכן יש, זה לעומת זה עשה אלוקים. יש את הקיבוץ שבקדושה. קיבוץ של ראש השנה. עד אחד זה דור ההפלגה, הם מפליגים כל רגע, מבירור לבירור. כאשר ידבר איש עם רעהו, זה לא הולך על מה לדבר, על תוכן הדברים, אלא שתרגיש חופשי. לדבר. אתה יכול לעשות חשבון הנפש, אבל בצורה משוחררת.
שהקדוש ברוך הוא שמח בזה, אל תפחד לדבר איתו בצורה פתוחה ו... זה הכוונה. הרב, תזכיר את הדמיון. מה תפקיד הדמיון בעבודת השם? זה מה מקומה? זה מאוד גבוה. מאוד מאוד גבוה. היום יש שיטה של טיפול, דמיון מודרך. נכון? הדמיון, אם נסתכל, כל כוח היצרה, האחיזה שלו זה בדמיון. הוא לוקח, מה הוא עושה? הוא לוקח מציאות שכמעט, בסדר, היא נותנת איזשהו, יש בה איזשהו תענוג מסוים, הוא הופך את זה לעולמות. הוא לוקח שטות, הוא הופך את זה לעולמות. ובעיקר, בעיקר, תראה איזה כוח עצום יש לו בזה. כל העולם משוגע אחרי התאווה הידועה, ואם אדם קצת, רבן אומר, ציפה יש קצת שכל, אומר רבן, קצת שכל, אדם רואה את השטות שבזה. מה הוא כבר נותן ביצרה? למה כועסים עליו? זה שהוא מפתה אותנו, זה התפקיד שלו. אבל זה שהוא מרמה אותנו, אז זה כועסים עליו. תפתה, אבל למה אתה מרמה? אתה לוקח כלום, איזה נקודה אחת, ואתה עושה מזה סרטים ושירים, וכל העולם משוגע. ובסך הכל, מה אתה נותן בסופו של דבר? פחות תיתן משהו. אז זה כועסים עליו, שהוא מרמה. נותן לנו תיקאות. שנייה. כל זה, מה הכוונה? כל זה, זה נובע ממידת הדמיון. זה מציאות לא אמיתית. מציאות לא אמיתית, שהוא, תראה איזה כוח יש לו לנפח את המציאות הזאת, לצייר אותה בציורים. למשל, מישהו דיבר איתו, הוא רוצה להיות שחקן בזה, בהוליווד. אז מישהו מארצות הברית, הוא ישב איתי שעתיים, הסביר לי, איזה עולמות הוא הולך להגיע. אז עכשיו הוא התחיל ללכת בדרך הזאת, הוא התקשר אליי לפני שבוע, הוא אומר לי, תשמע, זה המקומות הכי נוראים בעולם, הכל פה קליפות. אז אמרתי, לא משנה, תתגבר, זה בדיוק, רק להגיע לתכלית. להיות משחקן מספר אחד בהוליווד. אז הוא לוקח בעצם מציאות לא אמיתית. הוא מנפח אותה, הוא מצייר ציור שלם בדבר הזה, אז זה עובד. זה נקרא הדמיון שבקליפה. לכן, הייתי פעם מאמר של הרב מורגנשטיין שהוא כותב, לכן אנחנו צריכים דמיון שבקדושה לבטל את הדמיון שבתומה. והדמיון שבקדושה זה, שאנחנו מציירים, בכל מיני בחינות יש את זה, מציירים במחשבתנו ציורים של קדושה ומתחברים איתם. ובאמת זה לא כך, אז זה דמיון. אבל בגלל שזה בא מצד הקדושה, זה מחבר אותנו עם הקדושה. אז הרב מורגנשטיין כותב על זה חידוש מאוד יפה. אומר שלמעשה, ידוע מרבנו הארי, שהתפילה, דרך התפילה, הגבוהה ביותר זה נקרא ייחודים, כוונות וייחודים, שהמקובלים מכוונים שמות קדושים. הוא אומר, זה דמיון. מדוע זה דמיון? כתב מכוון שבעולם האצילות, בספירה שבעולם האצילות, יש לך שם הוויה עם ניקוד קמץ. ובספירת החוכמה, שם הוויה עם ניקוד פתח. מכיר את זה קצת? למשל, דוגמה, יש סדר המרכבה, בחלק מהסידורים הספרדים יש את זה. כן. אז אתה מכוון את הדברים האלה. וכי בעולם האצילות יש צורה של אות? יש שם ניקוד בעולם האצילות? אין לנו שום השערה וסברה והרגש להבין מה זה עולם האצילות. אנחנו רחוקים מזה אלף אלפי שנות אור, מלהבין איזשהו דבר של הערה שנקראת אצילות. אין לנו שום מושג בזה. לאף אדם. אפילו לצדיקים הכי גדולים, הם רחוקים אלף אלפי שנות אור. אז מה אני עושה? אני לוקח צורה גשמית, צורה גשמית, שהיא בנויה מקו כזה, קו כזה, יוד, ואחר כך שם הוויה, אחר כך הניקוד. מה הקשר לעולם האצילות העליון, שהוא זה, רוחניות לא מושגת, לא נתפסת, עם צורה הנדסית של קווים? מה הקשר בין זה לזה? זה גזירה. קדוש ברוך הוא אמר, תכוונו בזה ותעלו את זה. אז אמר הרב מורגנשטיין, שזה באמת דמיון לחשוב שלעולם המציאות יש קשר עם הדבר הזה. אבל כיוון שזה בא מצד הקדושה, הדמיון הזה באמת ממשיך עלינו הערה מאותו מקום עליון. אז הקדושה, הדמיון יכול ללכת לצד הקדושה, יכול ללכת לצד הטומאה. הוא כוח עצום מאוד בנפש האדם. רגע, שנייה, סליחה. לפני כמה שנים, הבא אליי, דיברתי איזה יהודי, והוא סיפר לי שיש לו ניסיונות מאוד גדולים בתאווה הידועה. אמרתי לו, בוא תעשה ניסיון. תראה, מה הוא בא אליך? מדמיין לך דברים, כאילו יש שם. זה, בסדר, הוא מבין שזה אין שם, אבל הניסיון זה ניסיון. אמרתי לו, לך איתו בדרכו שלו, תלחם איתו בכלים שלו.
מה? תתחיל לדמיין כמה שזה מכוער. לא, אני אגיד משהו שלא לפגוע חס ושלום בנשים. אני לא מדבר על הנשמה של האישה. מדבר על הקליפה. שהם לא אשמות בזה. אנחנו נכנסנו אותם לכל המציאות הזאת. אבל לכן אנחנו מדברים על זה כדי לתקן. כל אישה תראה עכשיו, תצא, תעבוד עם דמיון. אתה רואה אישה, אתה רואה הקרב. עכשיו אתה רואה נחש שבא לבלוע אותך. תתחיל לצייר מה שהגמרא אומרת. שבעצם מה זה? מלא צועה, מלא דם. תצייר, תצייר את זה במחשבתך. בהתחלה יהיה לך התנגדות. תלך עם זה הרבה זמן. אדם שיעשה את זה, אחרי כמה זמן לא יכול לסבול בכלל את הדבר הזה. זה מה שהוא הוא ירגיש, הוא רק יראה את זה, פתאום הוא כבר יתחיל לראות הקרבים רצים אליו. וזה באמת נכון גם. באמת הקרבים, לא יהיה הקרב. זה מה שמסתובב סביבה, זה הקרבים. זה שוב פעם, זה לא מצד האישית, היא נשמה קדושה. הבעיה זה היצרה שמסתובב בעולם. על ידי דמיון, שאדם ימאיס את זה בתוכו. אתה רואה אישה, ראית הקרב. נחש עכשיו, אתה רואה שזה נחש בא לבלוע לך את הראש ככה, אתה תתחיל לראות כאלה, תצייר את זה, אחרי כמה זמן, אדם כבר לא יכול לסבול את זה. והחרדות במקום. מה? והחרדות במקום. בסדר, לרוב האנשים אין חרדות מזה, אבל אם יש, אז צריך לראות את זה. אם יש אז? צריך לראות, שלא להגיע למצב, כי באמת אפשר, זה נכון, שמדמיונות חזקים של, אפילו שהם טובים, יכולים להגיע למצב של חרדות, זה נכון, הדבר הזה. אז צריך לראות שזה לא יגיע למצב הזה. למשל, לעשות את זה במינון? כן, לעשות במידה נכונה. דוגמה נוספת לדמיון שמשתמשים בו לצד הקדושה, זה כתוב בשאר הכוונות. רבנו ארי כותב שיצייר אדם בדעתו שמוצאים אותו להורג והוא מוכן לקבל עצמו 4 מיטות בדין. מה זה? מה זה הדבר הזה? דמיון. כתוב בשאר הכוונות שאדם ידמיין דמיון. ואומר בלשון הזאת, ואין לך דרך של תיקון וכפרת עוונות יותר גדולה מזה. הוא אומר, אפילו שבדורות שלנו אין אנחנו רואים, מרוב גודל הירידה, אין אנחנו רואים לעשות תיקונים וייחודים למעלה, אבל על ידי זה אנחנו יכולים לפעול למעלה. כשאדם יצר בדעתו ש... אבל לא הכל מעצבים בשביל העיניים. מה? לא שומע את העיניים, נכנס לעצבים. כי היצרה נלחם כנגדו. זה הסיבה. היצרה נלחם כנגדו. אז זה צריך, אז אם קורה, לפעמים יש מציאות אמיתית שאי אפשר להתמודד עם זה, אז תלך עם הדמיון. תגיד, מה, בסדר, תדבר איתו, תגיד לו, מה אתה הראית לי, הקרבים, נחשים? לעבוד בדרך הזאת. זה מאוד מאוד מועיל הדבר הזה. יש משהו אחר חוץ מהקרבים ונחשים? תראה, עכשיו זה דמיון, תדמיין מה שאתה רוצה. תדמיין מה שאתה רוצה. משהו אחר שגרום לי למעוס בזה. רגע, אבל מצד שני גמרא... הגמרא מציעה איזה, הצעה אחרת. חבית מלאה צועה וזה, בדם. אתה תחליט, תמציא לעצמך. שנייה, אבל מצד שני, הרב, גם הקדוש ברוך הוא, מה שאני יודע, למדתי, הרב יתקן אם אני... שהקדוש ברוך הוא בכוונה ברא את התאווה הזאת, שיהיה קיום לעולם, אי אפשר להתעלם, רגע. לא הבנת, לא, אתה טעית. אנחנו לא התכווננו עכשיו שאדם לא יחיה בעולם הזה. אנחנו מדברים, הבעיה היא ש99.99% מהמחשבות שלנו על זה הן מיותרות, הן הולכות בכלל למקומות לא טובים. אתה מבין שהתורה לא התכוונה לזה, נכון? הקדוש ברוך הוא לא ברא על זה שאני אלך ברחוב ונעשה סקירה מערכות ברחוב. כן, אבל אני אומר... אז על זה אנחנו מתכוונים, אז צריך אדם להיות בחוכמה, להבין דבר. אבל הרב, לכאורה, האם זה לא יכול להשפיע, איך זה מסתדר? אז הכל זה, אז אמרנו, תראה, כל דבר צריך את המידה הנכונה שלו. כל דבר צריך את המידה הנכונה שלו. אז לכן, כמו שזה יכול לגרום לחרדות, זה יכול לגרום גם לדברים אחרים. צריך להיות חכם, להשתמש בכל עצה במידה הנכונה. היום רוב הבעיה זה לא מה שאתה הולך, אני מצד ה... בוודאי, כן, אני לא רוצה לפתוח את הנושא הזה יותר מדי. צריך להבין דבר מתוך דבר, להיות חכם, להבין דבר, כי זה נושא עדין, אז אני לא רוצה לפתוח אותו. אבל בוודאי שלא התכוונו במקום שצריך. אז הבעיה שלנו היום זה לא בדרך כלל במקום שצריך, זה במקום שלא צריך. זה הבעיה של כמעט כל העולם, בכל הדור. הרי הוא כל הזמן משגע את כולם, בלי ערף. על זה אנחנו מתכוונים. תבין שעל זה, במקום שצריך להילחם, נלחמים, לא במקום שלא צריך להילחם. ודאי, אבל אני אומר הרב, ברגע שבן אדם מרגיד את המחשבה שלו... אל תדאג, זה מסתדר, תעשה את זה ואני מבטיח לך שזה מסתדר. היצר הרע, רק יראה שתיתן לו איזה מקום להיכנס, אחרי 100 שנה של הקרבים ונחשים, אתה תראה שלא תהיה שוב בעיה. הוא יותר מדי חזק, היצר הרע. אז אל תחשוש מזה. אתה מדבר, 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 אתה
אלו ואלו דברי אלוקים חיים, כל אחד במקומו. לפעמים יש מצב שאדם מזהה, מה שיש לי בלב זה יצרה גמור. פה אין מה להקשיב ללב. זה ברור, זה יצרה. אז מה שאמרו אחרי המעשים נמשכים הלבבות, זה כנגד, תדע לך, יש דברים שתעשה, כנגד כל מיני בחינות של יצרה שיש בתוכך, מעשים, והרבנו הוסיף גם דיבורים ורצונות, הם יועילו לתקן את מה שיש לך בלב, שאתה צריך, שוודאי שצריך לתקן אותו. זה דבר אחד. עכשיו מציאות אחרת, וזה, מה אתה מתכוון? למשל, בעבודת השם, למה לא יתור לוקחים את השם? זה מצאה. כאילו, רק הוא לא יודע אם צריך לעשות את זה בצורה הזאת. כן, אבל זה, תראה, אני אגיד לך, זה בירור בתוך גבול הקדושה. זאת אומרת, אם לא, אני לא הולך בדרך הזאת, בסדר, אז אני אלך באיזה דרך אחרת, אבל לא בדרך של עבירה. אפילו, ודאי שזה כבר חיובי. כן, זה עבודה של בירור בתוך גדר הקדושה. לפעמים זה אמת, זה אם לעשות את זה או לא לעשות, יש מקום להקשיב ללב, יש מקום לפעמים לא להקשיב ללב. בעיקר מה שאומרים אחרי המעשים נמשכים על הלבבות, זה כשברור שיש פה דבר לא טוב בלב, אין ספק, זה דבר לא טוב, ואז אנחנו עושים כנגדו, זה בוודאי. נכון הוא שלפעמים יש גם בתוך עבודת השם, גם כן יש את הבחינה הזאת. אבל שם כבר יש מקום לבירור. תראה, אני אומר, יכול להיות שזה, באמת התשובה תהיה כן, נכון, צריך לעשות את זה. אבל לפעמים לא, אולי זה לא התיקון שלו. יש כזה דבר שלא, הוא לא צריך לעשות את זה. למשל, כמו שהרבה פעמים הזכרנו, רבנו חיים ויטל לא רצה ללמוד גמרא, לא הרגיש משיכה ללמוד גמרא ביון. הוא ניסה כמה פעמים. כן, הוא ניסה, אבל באמת מה הייתה האמת שלו? זה הגמרא ביון. ביון, כן. ביון, זה היה. אין לכם, אני צריך לברר את זה. זה הגמרא ביון, זה מצד קושי. זה נכון. באמת פה צריך דרך של בירור. זה לא ביום אחד, לא ברגע אחד, זה צריך... זאת אומרת, אני לא ניכנס כרגע, מה ידע שהבירור זה? זה ההתבודדות, זה שיחות חברים, זה לברר את זה מזמן לזמן. זה לא דבר שהתשובה עליו היא פשוטה לקבל את התשובה. זה שזה לא קל לקבל את התשובה, אתה יכול לראות מתוך הסיפור עצמו. שרבנו חיים ויטל היה צריך לפגוש את רבנו הארי כדי שידע את זה. אפילו הוא לא ידע את זה, הוא היה אדם גדול. יש לו ספר עוד לפני שהוא הכיר את רבנו הארי. עץ הדעת טוב. כן, זה דברי תורה שלו לפני שהכיר את הרבי נוערי. זה קבלה, גם יש קצת קבלה ודרשות בעומק, גם פשט מביא שם של עניינים בעומק. אתה רואה, הוא היה אדם גדול, הרבי נוחי ויטל. גם הוא לא ידע לברר את זה. אז, אבל זה קורה, למעשה גם צריך לדעת, כל הדרך שלנו בעולם הזה, זה כל פעם מתגבר הסתרה ואני צריך לברר מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. פעם אמר לי הרב עקיבא, שכל המציאות של האדם בעולם הזה, זה נותן דרך בים. ובים אין דרך. ביבשה אפשר לעשות שבילים, כבישים, בים אי אפשר לעשות את זה. אז אמר, מה הכוונה נותן דרך בים? שבאותו רגע שאדם יגיע למצב מסוים, משם הקדוש ברוך הוא יגיד לו מה הוא צריך לעשות. אבל תמיד הקדוש ברוך הוא יביא את האדם למצב שהוא לא יודע בדיוק מה לעשות. כל פעם נצטרך לברר את זה עוד פעם, ועוד פעם. למה? כי זה נקרא עבודת הבירורים. ואף אדם בעולם הזה לא יכול להגיד, תשמע, אני יודע, זהו, ברור לי הדרך הזאת, אתה לא יודע כלום. אתה יודע, לכל יותר אתה יודע להגיד משהו עד עכשיו. מחר בבוקר יש בירורים חדשים לגמרי. עולם חדש נברא. רבנו הארי אומר, כל יום נברא עולם חדש. אנחנו לא יודעים את הבירורים של מחר. לכן, אז רב עקיבא אמר שהדרך, היא שאדם מבין שאין דרך, והוא מבין שהוא כל רגע ורגע צריך להתחבר, כל יום ויום להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יאיר בו את הנותן דרך בים. לכן זה מדרגה שנקראת הנותן דרך בים.
זה נקרא מדרגה רוחנית, שהקדוש ברוך הוא מאיר לאדם באיזה דרכים הוא צריך לעשות ואיך הוא צריך להתנהג. וזה משתנה מזמן לזמן, מזמן לזמן. הצדיקים גדולים מאוד היו, היו יכולים לעסוק בתיקון כמעט כל הנשמות של העולם, והיו מגיעים להסתרה. לא יודע, לא יודע, כן. תראה, כמו שאמרנו בשיחה, הצדיק לא עובר את כל הדברים האלה כאילו הוא עובר אותם. כי אם זה כאילו, אז הוא לא יכול לעזור לנו. הוא חייב לעבור את זה על בשרו ונפשו כפשוטו. מה? בדעת, לא במעשה. תלוי. תלוי. דוד המלך אומר, זה אמר לי, אני זוכר לפני הרבה שנים, רב עקיבא אמר לי, אומר, מה ההבדל, יוסף ודוד שני משיחים, שורש של משיחים. אמר, למה דוד יותר גדול מיוסף? זאת אומרת, השלמות של משיח בן דוד יותר שלמה ממשיח בן יוסף. אז אמר לי, ככה רב עקיבא אמר לי, כשיוסף ברח, 5 שניות לפני העבירה הוא ברח, ודוד לא. ולזה, לכן דוד מברר יותר מאשר יוסף. יש צדיקים שזה רק בדעת, ויש צדיקים שזה לא בדעת. ממש מעשה. יש, אנחנו הזכרנו את זה לפני הרבה זמן, יש ספר של תלמיד חבר של הרמח"ל, רמת ואלי, רבי משה דוד ואלי. היה אדם מאוד מאוד גדול, ממש רואים רוח הקודש בספריו, מרחפת רוח הקודש, ממש. אז יש לו ספר על מגילת אסתר, שנקרא ספר הישועות. הוא כותב שם בפרק א', ממש בלשון הזאת הוא אומר, ואני אומר לך את הלשון שלו, הוא אומר, ויכול להיות שהקדוש ברוך הוא יפיל את משיח בן דוד לעבירות ממש, וירד לאילן הדמותה, ובכוחו הגדול, שזה כוח האהבה וההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, הוא יתחבר עם הקדוש ברוך הוא גם בתוך הסתרה אחר, ובזה ישבור כל כוחו וחילו של הסתרה אחר, ויביא את הגאולה לעולם. זה ככה, ממש, כמעט מילה במילה שאומר הרמד ואלי. אתה יודע, פעם, זה נכון, זה אמת. רק לא כל פעם אפשר לעשות את זה, אז יש את הדרך הזאת ויש את הדרך הזאת. שמעתי פעם מהרב, שאמר, לא לבקש בקשות, או לעשות תשובה בהתבודדות. הוא אמר, זה בתפילה תעשו. הוא אמר ככה, בתפילה אנחנו מבקשים מהשם מה אנחנו רוצים ממנו, בהתבודדות הוא מגלה לנו מה הוא רוצה מאיתנו. זה שטייגן עם הקדוש ברוך. מה? שטייגן. כן. זה מצד מה שאנחנו נעשה לגלות מה אנחנו מבינים. כן, מתחילים. כן, כן, בדיוק. זה בשתיקה? זה יכול להיות בשתיקה, יש הרבה דרכים למקום. רק שנדע שיש כזה מהלך, שזה יכול להיות גם בשתיקה, זה יכול להיות גם בדיבור, שהקדוש ברוך הוא מודיע לנו בהתבודדות מה הוא רוצה מאיתנו. זה אור הנשמה שמאיר באדם. זה ודאי שזה יש את הדבר הזה, אין ספק. הנקודה של ההתחברות עם הלב, זה עבודה מאוד גבוהה. אם זוכרים פעם דיברנו על זה, שיש רבי צדוק ויש הרבי מקומרנה, הם כותבים את זה. זה קשור לנתיב לא ידע הרייט. שיש, ראיתי עכשיו גם לשון של הזוהר, שיש את התורה, ואנחנו צריכים להתנהג על פי התורה. ונקודת ההתחברות עם התורה, עם הלב, זה נקודת התחברות עם שורשי התורה. כי יש, לתורה יש שורשים, הפנימיות. וכשאדם זוכה ללכת עם הפנימיות של הלב שלו, אז הוא זוכה ללכת עם שורשי התורה. זאת אומרת, יותר גבוה מהתורה. זה קשור לנתיב לא ידע עוד, זה המוכין דאבא ואימא. ועל זה רבי צדוק מסביר, אומר שמה שכתוב, אתם זוכרים פעם דיברנו על זה, שדוד המלך, שהוא ברח מאבשלום, אז הוא רצה ללכת לעבוד עבודה זרה, ויבואו עד ראש. אז החזל אומרים, שהוא רצה לעבוד עבודה זרה, למה? מכירים? שלא יהיה חילול השם, שיגידו המלך הצדיק, איך קוראים לו כזה דבר, אז עכשיו יראו שהוא עובד עבודה זרה, יגידו, עכשיו אנחנו רואים את האמת. ואז חושי הערכי שהיה יועץ שלו, אמר לו, אל תעבוד. אין תבונה, אין עצה ואין תבונה כנגד השם. אפילו שאתה מכוון לשם שמיים, אל תעשה את זה. על זה שואל רבי צדוק, אבל מאיפה הייתה לו אהבה אמינה לעשות עבירה כזאת? לעשות עבירה של עבודה זרה. אז הוא אומר, מכיוון שדרכו של דוד המלך תמיד היה לעבוד עם הנקודות הפנימיות שבליבו, והיה עובד את הקדוש ברוך הוא בשורשי התורה, לכן היה מקום בליבו שמותר לו ללכת לפי שורש התורה ולעשות מצווה שהיא בדרך עבירה. לכבוד השם בדרך עבירה. עת לעשות לשם, הפרו תורתך. כן.
כן. אז החושי הערכי אמר לו, אף על פי שאתה מכוון לשם שמיים, אבל זה לא, פה זה לא אמת, הוא קיבל את זה. מכאן אנחנו לומדים כמה דברים. א', שיש כזאת דרך, וזה דרך מאוד גבוהה. זה... אומרים שאם זה יוצא מהגדר של התורה, כמו שהערה? אז פה, אנחנו לומדים עוד דבר, שאפילו דוד המלך יכל לטעות בזה. אז הוא הקשיב, הוא עשה שיחת חברים עם חושי ערכי, אז הם ביררו את זה. אז לכן באמת, ככל שאדם יותר הולך בדרך הזאת, הוא צריך תמיד לברר את זה, אם בתפילה, אם בשיחות חברים, זה מאוד חשוב. יכול להיות שזה רבנו תיקן שהיה התבודדות ושהיה שיחת חברים. כדי שבהתבודדות, אז האדם מתחיל ללכת בדרך הזאת, זה הדרך של ההתבודדות. השיחת חברים זה ה... הרב, רציתי לחזור, שנייה, הרב, מילה, זה הכל. קודם הרב דיבר על נקודה של ההסתכלות על התאווה, לדמיין. אבל היצר הרע הוא אלוף. הוא תמיד חכם עצום. מה הוא עושה לנו? הוא לא צריך להתרגל לדעת מסוימת. אתה מתרגל לדעת, הוא אומר, נו, בסדר. איזה עוד דעת יש לך מכל כנות? אבל אני צריך להתחדשות בדמיון. איך מגיעים להתחדשות בדמיון? הרב, גם אם אפשר לעשות עוד משהו, לפעמים יכול להגיע בזה בטוען וניתן. אז ככה, בוא נעשה ככה, בוא נעשה הסכם. שנה תלך עם זה ועוד שנה נדבר על מה לעשות הלאה. תראה, כל הזמן צריך להתחדש. כל הזמן צריך להתחדש. להתחדש, הוא מתחדש, אנחנו צריכים להתחדש כנגדו, מה לעשות? אבל ברוך השם שהקדוש ברוך הוא עוזר, כל הזמן להתחדש כנגדו. תראה זה, כמה שאנחנו מסתכלים על כוחותיו של העץ הרע, בוא תראה את הפלא הגדול. שאנחנו ברוך השם עוד עם כיפה על הראש. אז פה אתה רואה לראות את כוח הקדושה שכנגדו. הרב, היום למשל, נגיד אם עכשיו, נגיד אני, סתם דוגמה, אני נופל באיזה פגם, או באיזה תאווה, או באיזה משהו, ואני יודע מיליון פעם שזה לא טוב, ומה יהיה לי אחרי זה? איזה הרגשה, ואיזה דיכאון, ואתה יודע, אתה הולך עם דעת, אני לא הולך בלי דעת, אני יודע שזה לא טוב. אז איך זה בן אדם הולך מיליון פעם? בסדר, אז העץ הרע אומר לך, תקרא תיקון הכללי. איזה התבודדות כמה דקות, אם אתה יכול מקווה, אם קר, אל תלך למקווה, וכאילו טבלת, כל החיים זה ככה, אז איזה תיקון עושים פה? יש פה עבירות, חייבים להניש מישהו. אבל אם אדם אומר, כל הזמן אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה, אז את מי ינישו? את מי שהשם בעבירות? מי השם? את מי אתה מאשים? אני עצמי. לא, תחשוב, אתה לא רוצה, אתה אמרת לקדוש ברוך הוא שאתה לא רוצה. אז מי השם? צ'יקו. היצר רע. אז אותו ינישו אותו, מה אכפת לך? עד רבה, תשמח שינישו אותו, תראה, הוא עושה לך כל כך הרבה צרות. אבל אני הולך עם דעת, זה לא שבן אדם לא יודע, אם לא יודע... איזה, אתה פתור, אתה פתור, אתה צדיק, אין לך מה לדאוג. איזה דעת, שנכנס כזה טירופים לתוך האדם, איזה דעת? אל תדאג. זה גם הוא. זה סוגים של אונס. ש? טוב, אני אגיד לך, השאלה הזאת היא שאלת על בריאת העולם. אז למה הוא בכלל ברא את היצר הרע? יש כזה, אז זו שאלה שחז"ל שואלים אותה. יתרון האור מן החושך. היום אנחנו עוד לא יכולים להבין את זה בשלמות. יש כל מיני תשובות, יש כל מיני התייחסויות לזה. אנחנו לא יכולים להבין את זה בשלמות. לעתיד לבוא, אנחנו נראה, אז נבין ויתגלה לנו שכל מציאות הרע שעברנו, אם מצד היצר רע, אם מצד איסורים, כל מה שעברנו, אנחנו רואים שיש תמון בתוך זה טובה נצחית שלא היינו יכולים להגיע אליה אם לא היינו עוברים את זה. ואנחנו רק צריכים להאמין ולחכות שזה יקרה. מה? עד כאן, נכון, אתה צודק. ואם כל זה חזל אומרים, זה קושי הידוע. אבל אם כל זה חזל אומרים, כך הקדוש ברוך הוא בחר, ואת הקושייה הזאת, שהוא יכל להביא לנו את הטוב השלם הזה, גם בלי כל זה, את התשובה הזה רק נבין לעתיד לבוא. עכשיו אנחנו לא יכולים להבין את זה. יש פה נקודות מסוימות שיש גבול. זה נקרא הקושיות של החלל הפנוי. יש מקומות שאנחנו לא יכולים להבין. היום חזל אומרים לנו, תראו, לא, יש טוב שממתין לנו, ויתגלה, ויהיה לעתיד לבוא לכל נשמות ישראל. עכשיו, אנחנו, מה שאנחנו עוברים, הוא יביא את הטוב הזה, ואז מתעוררת הקושייה שלך, קושייה אמיתית. הקדוש ברוך הוא כל יכול. היה יכול להביא לנו את כל הטוב הזה, בלי שנעבור את זה. קושייה, נכון? זה קושייה? מה?
אז אני אחדד את הכל. מה שיכול להפריע לקבלת הטוב, אתה הכל יכול, תמנע אותו. תמנע את הבושה. באמת, באמת, באמת לאמיתה, אין לנו תשובה באמת לדבר הזה. מדוע? כי אתה מתייחס לכל יכול של הקדוש ברוך הוא. אז אם הוא כל יכול, הוא כל יכול. הוא יכול להביא בדיוק את המציאות שתהיה לעתיד לבוא, בלי שנצטרך לעבור את כל ה-6,000 שנה האלה. הוא כל יכול. היווצר מהשם דבר, באמת, באמת אין לנו תשובה לדבר הזה. רק יש לנו אמונה, אנחנו רק צריכים להאמין פה. פה זה נקודה של אמונה, כי זה נקרא הקושיות מהחלל הפנוי. יש לנו אמונה, שאם הקדוש ברוך הוא עשה כך, זה ודאי הטוב השלם, ולעתיד לבוא נבין למה היינו צריכים לעבור את זה כדי להגיע אליו, ולמה זה לא יכל ללכת דרך הכל יכול של הקדוש ברוך הוא. ובאמת אין תשובה על זה. היום זה מהתשובות, יש מושג בקבלה שנקרא החלל הפנוי. החלל הפנוי זה הכוונה, זה בריאת מציאות שיש דברים שהשכל האנושי לא יכול להבין. וזה אחד הדברים שהשכל האנושי לא יכול להבין. זה כמה שנתחבט בזה, אנחנו לא יכולים להבין את הדבר הזה. רק אנחנו, פה יש לנו ניסיון של אמונה. מה? להאמין שאם כך הקדוש ברוך הוא עשה, ודאי שזה הטוב השלם, שלא יכול להיות בדרך אחרת. למה הוא לא יכול להיות בדרך אחרת? רק לעתיד לבוא נקבל את התשובה. היום אנחנו לא יכולים לקבל את התשובה. כסוד הידיעה והבחירה, שגם כן אנחנו לא יכולים לקבל את התשובה הזאת.